שלום ג'ורג'יה. שלום ג'ורג'יה ושלום גם לכם. כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 לחמישי 2016, ואנחנו מתחילים את הבוקר שלנו עם ירח שחור במאזניים צמוד לירח השחור לילית, שהוא לא כוכב אמיתי, הוא נקודה אנרגטית בשמיים. ג'ורג'יה, לא להפנות את הטוסיק שלך לצופים, זה לא יפה. תפני את הפרצוף ככה. סליחה. אז אנחנו פותחים את הבוקר עם ירח במאזניים, גם שחור, גם צמוד לירח השחור לילית, וגם עושה 150 לשמש. אז קודם כל, ירח שחור, אנחנו כבר יודעים, זה לא יום טוב להתחיל דברים חדשים, רק לטפל בקיים. זה שהוא צמוד ללילית, הנקודה השחורה, היא נקודה שבעצם בה נמצאים הדברים שאנחנו לא מודעים אליהם, ההתנהגויות שזורמות לנו מתחת לרדאר, דפוסי ההתנהגות הרגשיים שהרבה פעמים נובעים מפוסט טראומה או מדברים כאלה, שהם בעצם התנהגות שהיא לא חיובית, לא בונה, לא מפתחת עבורנו. עכשיו, מה קורה עם כל זה מחר בבוקר ועם זה שבשמיים יש מרובע מדויק בין יופיטר לשבתאי? אנחנו נמצאים בתקופה שבא לנו להיות משולחי רסן. בא לנו לצאת לחופש, בא לנו לא לדאוג, שלא יהיה לנו את כל האחריות הזאת על הכתפיים מצד אחד, בא לנו להרגיש קצת כיף, קצת הרגשה של חופש, אבל מצד שני כל הזמן אנחנו מרגישים את הכובד מצד אחד ואת הצורך מצד שני לעמוד בחוקים שאנחנו הצבנו לעצמנו, לשמר את היציבות, להמשיך ולהתבגר בצורה נכונה וטובה, להתפתח, לעמוד במשימות שלנו, לא להישבר. ושתי הכוחות האלה ככה משחקים. עכשיו, היום בבוקר, עם הירח צמוד ללילית, זה עוד יותר מגביר את הרצון שלנו בעצם לשים את העבודה בצד ופשוט לעשות כיף. וזה יכול גם להגביר התנהגויות לא רצויות ולא חיוביות בחיים שלנו. ב-10 בבוקר הירח נכנס לעקרב ולא עושה אספקטים כל היום. מרקורי מסיים את הנסיגה שלו ב-22 במאי, אנחנו בימים האחרונים הקשים ביותר של הנסיגה, אז הרבה תקלות תקשורתיות, לשים לב גם למסרים שלכם, יש כל מיני אינטרנטים וכאלה שמפסיקים לעבוד בימים האלה, וכל מיני מכשירים שיכולים לעשות בעיות. ב-150 לשבתאי, במיוחד גם במקומות של עבודה ועם דמויות סמכות, לשים לב למסרים ולשים לב לאיך שדברים מתפתחים במקומות העבודה, פרויקטים שאתם עסוקים בהם כרגע. וזהו, שיהיה לנו יום חיובי, שיהיה לנו יום טוב. הרי בשביל מה בעצם אנחנו עומדים בחוקים של עצמנו? כי רק ככה אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להיות חופשיים באמת, מסופקים באמת מהחיים שלנו, ממי שאנחנו וממה שאנחנו מאמצים את עצמנו לגדול ולהיות. תודה שהקשבתם.